השיר האחרון, שיר מספר 12, אהב את המלאכה. תלמידי ד' ראשונה, טלי, אור, אורן, אביאל, נטע, ספיר, דניאל, ליאת ואלעד. יעקב כבר קם מהמיטה לעבודה שמחכה לו בין הקרשים שבמטבח. המסמרים כולם קוראים לו. יעקב חרוץ, תמיד קם בזמן, בבוקר משכים רענן. ובבוקר השכם עובד ומזמר על הרהיטים שהוא יבנה כאן. הלו יעקב! אני מזמינה את מנהל הרובע, מר שחר משה. לא,